תשמעו סיפור. כ-10,000 תושבים חיים בחצור הגלילית עם סניף אחד בלבד של בנק. זה שלאומי נסגר לפני כמה שנים ובמקומו יש עמדה של 3 בנקומטים. בנק הפועלים ממשיך להפעיל סניף, אבל לאחרונה הוציאו משם את שירותי הקופה. זאת אומרת, בלי טלר שיכול לבצע פעולות בסיסיות בחשבון. כלומר, אם אתם תושבים של חצור הגלילית ורוצים שירות אנושי למשיכה או הפקדה של צ'קים וכספים או לתשלומים שונים, אי אפשר, תתמודדו. אין טלר ביישוב. אבל בראש פינה הסמוכה חיים כ-3,000 תושבים, פחות משליש מאשר בחצור, ובאופן מפתיע שם יש 3 סניפים של בנקים. למה? כי שם עשירים יותר? בבנקים מסבירים שלראש פינה באים גם מיישובים סמוכים, לא השתכננו. שימו לב למספרים. בשנים 2012 עד 2017 נסגרו 263 סניפי בנקים. אז נכון, בכל העולם מצמצמים סניפים ואנחנו עוברים לבצע יותר ויותר פעולות במכשירים אוטומטיים או דרך האינטרנט. אבל רגע, מה עם אנשים מבוגרים שלא ממש רגילים לענייני האונליין? ומה עם כאלה, כן, גם צעירים שרוצים שירות מפקיד בסניף? הבנקים הרוויחו יותר מ-9 מיליארד שקלים בשנה שעברה. אז דווקא בזה הם מצמצמים ובאופן כל כך משמעותי? והאם בנק ישראל שאמור לאשר כל סגירת סניף באמת לוקח בחשבון את כל השיקולים או מוותר לבנקים? אי אפשר לראות ולהשלים תופעה כזאת שסוגרים סניפים של בנקים על ימין ועל שמאל. יש איזושהי תחושה שהיד של בנק ישראל קלה מדי על ההדק, סוגרים סניפים בצורה פראית, מוגזמת, וצריך פה יותר פיקוח, יותר בקרה, יותר וידוא שיש לאזרחים הוותיקים מענה, מה שלא תמיד קורה. שלום מעוז, כלכלן ויועץ פיננסי, שלום לך. ערב טוב. כל העולם עובר לבנקאות דיגיטלית, מה לעשות? כל העולם עובר, אבל במקרה שלנו פה שמדובר עליו, הריבית היא פה בישראל אפסית. והכסף שהציינת, המיליארדים שהבנקים עושים, מאיפה הם באים אליהם? בגלל ההפקדות של הפריירים, של המסכנים, אלה שסגרו להם את הסניפים, עשרות ומאות מיליארדי שקל שוכבים בלי ריבית בבנקים, הבנקים לוקחים את הכסף הזה, מלווים אותו לעשירים, לאלה של השכנים ממוצא אחר, כמו שציינת לפני כן, ונותנים להם למנף את הכסף, להתעשר על חשבון העניים. זה חוצפה, אז אם מדובר על כך שלא צריכים לעזור לאלה שאין להם אוריונות דיגיטלית. אגב, הבנקים אומרים, במקומות, למשל בבנק הפועלים אומרים לנו, במקומות שסגרנו את שירותי הקופה, יהיה מישהו שיעזור ללקוחות המבוגרים. זה לא עוזר בענייני השקעות, וזה לא עניין בנושא הפקדה, לא לכולם יש אוריינות דיגיטלית, והמדינה מחויבת לתת לאנשים שירות. אם הבנקים עוזבים, שהמדינה תפתח את בנק הדואר שהוא שלה, שבנק הדואר, אם לא מקבלים ריבית, אז שישימו את הכסף בנק הדואר, ואת ההשקעות שיעשו במערכת של חברות הביטוח. ככה אנחנו נסביר לבנקים, אתם לא רוצים אותנו? אין בעיה, אנחנו גם לא רוצים אתכם. את הכסף שלנו, את המאות מיליארדים, אני לא שם אצלכם. אני שם בחברות הביטוח, אני מקבל כסף עבור השקעות שלי, ועשה בבנק הדואר, זה מה שאני אעשה. הדבר הזה הוא חוצפה ממדרגה ראשונה. אם כך, בוא נזרוק את הסכנים, אין להם אוריינות דיגיטלית, למה לתת להם קצבאות זקנה, למה לתת קצבאות נכות? בואי, בכלל נסלק אותם מעולם, הם מפריעים לנו לחיות, מפריעים לעשירים להתעשר. אתה יודע, יש נתון שהדהים אותי שהיום לבנק מזרחי יש יותר סניפים פתוחים מאשר לבנק לאומי, שבנק לאומי הוא השני בגודלו במערכת. מה זה אומר? שבתוך כמה שנים בכלל לא היו סניפים של בנקים? יהיו מעט מאוד סניפים. בנק ישראל מסתכל רק מהנקודה שלו על רווחיות, והרווחיות של הבנקים והחזר על ההון המושקע שלהם. ובנק המזרחי נקט בשיטה אחרת, הוא אומר, יש לי מגע אישי. אתה יכול לדבר איתי, אני רוצה לדבר איתך, זה מה שהוא עושה. ולכן הוא פותח סניפים. הוא יודע שיש דברים שאי אפשר לעשות בצורה דיגיטלית. שאת רוצה לדבר עם הבנק, את צריכה לדבר עם פקיד מסוים בבנק, את רוצה להשקיע את הכספים שלך, את רוצה לעשות מה לעשות עם הנכדים שלך, עם הילדים שלך. לא הכל אפשר לעשות דיגיטלי. דרך דיגיטלית, איך אני מתמקח עם הבנק באופן דיגיטלי? זה עדיין לא הבנתי. אני לדוגמה מתמקח עם הבנק. אז איך אני מתמקח עם הבנק באופן דיגיטלי? לדבר עם הדיגיטל, להגיד לו, תחזיר לי תשובה על מה הם עושים פה. או להתקשר למוקד ששם לא תמיד עונים, וזה עניין. את יכולה לבזבז יום ולילה, להפסיק לעבוד ולדבר עם המוקד. וזה עוד נושא שנטפל בו בהמשך. שלמה מעוז, תודה רבה לך. ערב טוב.